אנחנו נאסוף שאלות. רגע, דוד, חכה למיקרופון. אז אני אגיד קודם שוב תודה לכם על הרצאות מרתקות. וההערה שלי היא לאחיה, הערה, שאלה, אשמח לשמוע את המחשבות שלך עליה. אתה עושה כאן בשאלה גדולה, שאלת האומנות היהודית. עכשיו, צריך לזכור שהמושג אומנות יהודית נוצר בסביבה אחרת לגמרי וביחס לאובייקטים אחרים מאוד ממה שאנחנו חושבים היום כאומנות, מה שחשבו גם אז כאומנות, פיין ארט. המושג נוצר סביב יודאיקה, בתי כנסת, והורחב אחר כך לשימוש באומנות יפה. וכך נוצרה הדילמה הזאת, כאילו בעיה הגדולה, מה עושים עם אומנות שהיא בסך הכל אומנות אבל נוצרה על ידי יהודים, או שיש בה תכנים יהודים, או איך שלא נסתכל על זה. אני חושב שייתכן שהדיון הזה היה דיון מפרה במאה ה-19, בתחילת המאה ה-20. אין לי ספק שהוא לא דיון מפרה היום, שאומנות ותרבות חזותית הם כבר דבר אחד. ודווקא זה מה שמאפשר לנו היום לדבר על אומנות יהודית, בלי בכלל לשאול את השאלה הזאת. אז אני מסכים איתך בניתוח, אבל אני הייתי אומר שעד שאתה הולך לדיונים גרנדיוזיים כאלה על משטרים אסתטיים, פשוט שווה בעיניי לבחון את ההיסטוריה של המושג עצמו, שלדעתי מגלה את עצמו ומראה תוך כדי כך כמה אומנות יהודית היא מושג שהיום אפשר לדבר עליו בלי בכלל לשאול, ומצד שני כמה המושגים האלה שהיו כאילו רלוונטיים לדיון בעבר הם כבר לא שאלה גדולה. אוקיי, אז אני חושב שזאת שאלה מצוינת, ואני חושב שזה גם יעזור לי להבהיר קצת את מה שאני מדבר עליו. אני השתמשתי במושג אומנות יהודית, אבל אני יודע שהמושג אומנות יהודית הוא בעייתי, כלומר זה בכלל כל הרעיון. הפתרון שאתה מציע שכבר קרה במאה ה-19 בתחילת המאה ה-20 הוא לא באמת פתרון. כלומר השם הכולל והלא ברור הזה של אומנות יהודית הוא מושג בעייתי, ואני חושב שאם אנחנו, כלומר לעניות דעתי, אם אנחנו מקשיבים לחלק מההרצאות, יש פה משהו בבסיס שמבחינה של הטרמינולוגיה, מבחינת ההבנה, כשאנחנו מייחסים למשהו שהוא אומנות יהודית, משהו שהתברש, שכבר השתרש וכו' וכו', יש פה איזשהו משהו בעייתי. אז באיזשהו מובן, כלומר, כל מה שאני מנסה להגיד זה שהאומנות יהודית, כלומר, נקודת המוצא, אין דבר כזה אומנות יהודית, כמובן. השאלה היא איך באמת אפשר לחשוב על אפשרות של אומנות יהודית. לא מה שהגיע היסטורית תחת הקטגוריה הזו של אומנות יהודית, שבהחלט הגיעו היודאיקה ודברים אחרים, ואני חושב שאחד מהנקודות שציינת בהתחלה, ואני מאוד מסכים איתם, שהייתה איזושהי התערבבות בעצם של מה שנקרא המשטר האסתטי, ובעצם יודאיקה ותחומי תחומים חזותיים אחרים שהיום אנחנו מסתכלים עליהם כמקשה אחת. אבל אני חושב שבאמת יש פה שאלה של במה, אם אנחנו מתייחסים לאומנות יהודית לא יודע מה, בסוגריים או משהו כזה, איך אנחנו, מה זה אומר ואיפה הפוטנציאל האמיתי שלה? האם זו אומנות שמצטטת מכל מיני מקורות יהודים? התשובה שלי, כלומר כן, אבל זה בכלל לא העניין. מה שמעניין זה העולם היהודי והאומנות כאילו שקשורה אליו, והיכולת הזו בעצם לברר מה זה העולם היהודי הזה שהוא תמיד נסתר מאיתנו. זאת אומרת שהמונח, אם אני קצת אכניס את השאלה שלך למושגים מתוך הדברים שאני דיברתי עליהם, כי זה יעזור לי, אז אני אגיד שהאומנות היהודית שאתה מדבר עליה זו אומנות יהודית כאובייקט, ועליה, כלומר, אין כל כך מה לדבר. מה שאותי מעניין לדבר על אומנות יהודית כמגלה עולם יהודי שהוא תמיד נמצא ברקע, שאנחנו תמיד צריכים לגלות אותו ולראות, כלומר, מה האפשרויות שלו. אני חושב שמה שאברהמסון אומר, אם אני אגיע לדוגמה יותר קונקרטית, כלומר מתוך הדברים שדיברתי עליהם, הוא בעצם בעל כורחו, הוא הופך ליהודי במרכאות, כמובן שלא, אבל הוא מפעיל, הוא חלק מאיזשהו עולם שאנחנו מכנים אותו עולם יהודי,
ומפעיל איזשהם אסוציאציות תרבותיות שכאלה. אני חושב שגם הדברים שאני אומר הם לא רלוונטיים רק לעניינים של אומנות יהודית, זה רלוונטי למושגים, וכאן אני מרחיב את זה קצת, לא אומנות מזרחית, אומנות הודית, אומנות ישראלית, כל מיני אומנויות כאלה. קל מאוד לדבר למשל על אומנות יהודית ואומנות, סליחה, על אומנות ישראלית ואומנות הודית, כי יש את, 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 את המדינות שבעצם מסדרות אותם, הגבולות הטריטוריאליים עוזרים לזה. אבל אומנות מזרחית למשל בתוך החברה הישראלית הופכת להיות בעייתית. אז מה זה אומנות מזרחית? האם זה אומנות שכבר סגרנו, שאנחנו כבר יודעים מה היא אומרת? אז המושגים שאני מתייחס אליהם, ההתייחסות הזו אל העולם הזה שכל הזמן נמצא ברקע ועובר איזשהו תהליך של חשיפה מתמדת ובנייה מחדש של העולם, לדעתי היא מאוד קריטית, במקום להתייחס לזה כאל משהו קיים. אני לא חושב שזה גם מבטל בעצם את מה שאתה קורא לו בעצם כאומנות יהודית, להפך. אני חושב שזה נותן עוד כלים לחקור ולהסתכל על העולם הזה. בקצרה, אם הצלחת. אני רוצה להמשיך את מה שהוא אמר, אבל קצת לעוד כיוון. אז אוקיי, דיברת על המאה ה-18, דיברנו על קאט, ודיברנו על ההמצאה של ה-Fine Arts World, או איך שזה נקרא, ואז למעשה יש המצאה של היהודי, או הגדרה חדשה של מה זה יהודי בעצם, באותה תקופה, כן, עם כל הסיפור של הדיבר השני, והניקוניזם וכל הסיפור הזה. אוקיי, עכשיו השאלה שלי היא כזו. מה קורה היום בעצם? האם אתה רואה אומנות יהודית, ולא מעניין אותי הגדרה או כל הסיפור הזה כרגע, איך אתה מתייחס לקטע בקונטקסטואליזציה ישראלית, לכל הנושא של אומנות בגדול שנקראת יהודית? מה קורה פה בעצם? האם זה אותו דבר? מה זאת אומרת אותו דבר? לא יודעת, אני שואלת. יש פה איזה מין קהילה אוקיי, זה... יהודית שהיא שונה לחלוטין. מהקהילות היהודיות שלא נמצאות פה. כן. האם בקונטקסטואליזציה כזו, האמנות היהודית שנעשית פה, whatever, אמנות ישראלית, תקרא לזה שאתה רוצה לצורך העניין כרגע, האם אנחנו צריכים לעשות איזושהי הפרדה או להתייחס לסיפור אחרת? הפרדה בין אמנות ישראלית ליהודית? לא ישראלית, אמנות תקרא לה יהודית, אבל שנעשית פה, בקונטקסטואליזציה של המזרח התיכון, ב-2017 נאמר, או בוא okay. נאמר, סוף המאה ה-19, אם אתה רוצה להגיע okay. לשם. מצוין, אז אני חושב שהדבר ראשון, כמו שאמרתי לפני כן, המונחים של אומנות יהודית, ישראלית, הם קצת, הם בעייתיים, נכון? אי אפשר לשים איזושהי גדר ברורה בין מה יהודי, לא יהודי, ישראלי, לא ישראלי, מה שקרה היום, מה שקורה בעבר. אני חושב שיש פוטנציאל, אני בהחלט חושב שיש פוטנציאל לאומנות שנעשית פה, ליצור איזשהו רצף היסטורי משתנה תדיר עם האומנות של העבר. אני חושב שהרבה מהדברים שאנחנו ראינו פה הם בדיוק זה בדיוק היופי של זה. אני לא כל כך מפחד מהטרנספורמציה שקורית. להפך, זה האומנות, העולם היהודי הזה הוא בעצם אפשרי ויכול להתקיים רק אם הוא משתנה כל הזמן, רק אם נכנסים אליו עוד דימויים, רעיונות, השתנויות. אז כן, אני בהחלט בעד זה. אז יש לי שאלה. האם האומנות היהודית שאתה מגדיר אותה כיהודית, אתה יכול להפריד בינה לבין אומנות לא יהודית שנעשית היום? מצוין. אני אוקיי, אני אתחיל, אני הולך קצת צעד אחורה. מה שאותי, אני אגלה לכם סוד, האומנות היהודית זה איזשהו סעיף מתוך מה שמעניין אותי כשאני מתייחס לאומנויות, אני קצת רמזתי על זה לפני כן. מה שאותי מעניין יותר זה דווקא אומנות פוסט-קולוניאלית והאפשרות שלה בעצם להביע את עצמה, זה קצת חוזר למה שאמרתי לפני כן. אומנות יהודית זה בעיה קלה, אומנויות פוסט-קולוניאליות מוצאות את הקול שלהם, אומנות מזרחית וכולי וכולי, איך זה קורה? אז אני בעצם, סליחה, את יכולה לחזור על השאלה? אני ארחיב אותה. מצוין. אצלי האומנות היהודית היא לא דבר קטן בצד, אלא היא עיקר מהותי. אני לא אומנית, אני היסטוריונית. ואני דווקא עוסקת בדברים שדוד הזכיר קודם.
אני עוסקת בבתי כנסת ובמה שיש בתוכם, בתשמישי הקדושה. ומה שאני למדתי מתוך המחקר שלי, זה שהיהודים עושים משהו מאוד דומה למה שעושים הגויים שבקרבם הם חיים. זה כולל תשמישי הקדושה, כולל עיצוב בית הכנסת, כולל הכל. עכשיו, אם אתה בא להגדיר את האומנות היהודית, הישראלית, הפוסט-קולוניאלית, אני לא יודעת איזו, של היום, אז אני שואלת שאלה תמימה. האם יש לה ייחוד למה, למה שאתה קורא לו אומנות יהודית? או שזה משהו אחר? אני פשוט לא הבנתי. נכון. ולי זה ברח מהראש איכשהו. אחלה. אוקיי, אני חושב שהמקרה של אברמסון הוא מקרה מצוין, הוא מקרה בוחן מצוין. כלומר, הוא אומן נראה לי אגב מה שמיטשל כתב, זה היה מתוך איזושהי התכתבות אימיילים שהייתה להם. אז נראה לי אבל אני לא בטוח, אולי התנערות מהפן היהודי היא בכלל של... היא בכלל של אברמסון עצמו, ואולי זה סתם סיפור שאני סיפרתי לעצמי. אבל בכל אופן, אברמסון הוא בדיוק משתתף בכמה וכמה עולמות, כמו כולנו. אין עולם יהודי סגור, שונה, נפרד. יש איזשהם אלמנטים של להיות יהודי, יש להם משמעות. אז היצירה של אברמסון היא גם משתתפת בשדה אוניברסלי, וגם משתתפת באיזשהו עולם שהוא לא רק יהודי, אבל גם משתתפת בתוך עולם יהודי. אז אני לחלוטין נגד לשים כאילו מין קווים ברורים שכאלה. אין יצירה שהיא יהודית ואין יצירה שהיא לא יהודית. יש יצירה שמשתתפת בתוך עולם יהודי. יתרה מזו, אין דבר כזה עולם יהודי שלא משתתף ולא לוקח חלק בעולמות אחרים. שוב, הרעיון שלי הוא לא לשבור את השפה ולהגיד שכל המונחים שלנו הם מוטעים, לחלוטין לא. להפך, השפה עוזרת לנו להצביע על האלמנט היהודי, למשל, ביצירה של אברמסון. אבל שוב, זה לא משהו שיוצר פה הגדרה, זה לא משהו שיוצר גבול בעיניי. ולכן מן הסתם, הבתי כנסת שאת חוקרת, הם לא יכולים להיות נפרדים אני מנחש כנסיות, או מה שלא יהיה אז זה רעיון מעולה. מצד שני, כלומר, אז אני עכשיו הולך עם זה כמה צעדים. אז הבית כנסת למשל מבוסס על איך שהכנסייה נראית, אבל החוויה שלי בתור ילד שהלך לבית כנסת, והחוויה שלי כמישהו שהולך לכנסייה, זה עולם שונה לחלוטין. אז כן, יש איזשהו עולם יהודי, העולם הזה של הבית כנסת, החוויה הזו של המתפלל היהודי, מצד אחד שהיא שונה מהחוויה של הכנסייה, ומנגד יש להם את השותפות שלהם. עוד שאלות, אולי חברת פנל? טוב, אז אנחנו נסיים את המושב המעניין הזה.